ככה פעם היו שנים על קש. תראו בלכות שבת, איך זה היה מיטה? קרש, שמים קצת קש, שוכבים. פרדייז, סיליפוס פרופדי. אך שלי אתה חי כמו קיסר? ומה אומר לך? על איזה מזרונים, על אבא שלו זה, תאמין לי, איזה מזרונים, תפס לי אגב. אתן לך לשאול קצת על קש, תאמין לי, אתה תחזור הרבה, תצא למזרון, תגיד, יא, השתבח שבך לעד, יא, זה נש, זה בעשה אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. תגיד לי, אתה שנת פעם על הרצפה? אתה שנת פעם על הספסל ברחוב? קח אחד מהספסל ברחוב שישן שבועיים, שלוש, ארבע ברחוב על הספסל, קח אותו לבית שלך, יו, אח שלי, אתה עשיר, איזה מזרונים, בואי נע, איפה קנית אותם? ואתה אומר לו, איזה מזרונים, יא טמבל, אני רוצה לזרוק אותם. אתה יכול לזרוק אותם ליד הספסל שלי, שם איפה שאני יושן, אח שלי? זרוק אותם שם, ליד הספסל שלי, בוא תשמע. לא נתפס, אתה יודע להאריך? אתה לא יודע להאריך. למה? תרגיל, מה התרגלנו? אנחנו היום עשירים, הגמרא אומרת, מי נקרא עשיר? איזה הוא עשיר זה שיש לו בית הכיסא סמוך לשולחנו. אתם יודעים מה זה? יש לך שירותים ליד השולחן בבית? אתה עשיר. פעם אתם יודעים, בן אדם צריך לשאת שירותים בלילה? אין שירותים בבית. אין דבר כזה. אתה צריך שירותים, אתה יוצא מהבית, אתה גר בדירת קרקע, אתה הולך לאמצע השדה, שועלים ילכו בו, תנים, אתה בא להתפנות, פתאום אתה שומע. אתה יכול לעשות משהו? ישר נעצר לך הכל. לא, לא צריך שירותים, לא צריך. לא צריך, לא צריך. שלא יאכלו אותך באמצע. אתה בורח הביתה. אתם חושבים? היום אתה בא, מדליק את האור, קרמיקה, איזה ריח, אורנים. נייר טואלט של לילי, צבע צהוב, פסטל, ורוד, בידה, בשמה, לא יודע מה. בואי נה יוצא, שוטף ידיים. בואי נה, אתה מלך. מי רואה את זה ככה? תגידו, מישהו רואה את זה ככה? עזוב אותך, נו מה, אתה מנחם אותי בצרות העבר? אח שלי, אתה בחיים שלך תהיה מאושר. אתה תישאר דפוק כל החיים שלך. תלמד ליהנות. איך תלמד ליהנות? שאתה תעריך ותזכור מה לא היה לך פעם ומה יש לך היום. איך הגעת ולאן הגעת? תגיד תודה.